חברים יקרים ואהובים, ערב טוב ובורח, חיים טובים וארוכים. השתבח שמו לעד, התגעגעתי, הרבה זמן לא ראיתי אתכם. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. הייתי לפני כמה זמן עם הרב של אבא שלי, הרב יוסף יגן, והוא אמר חידוש מאוד מאוד יפה. והוא קשור מאוד מאוד לאלול. אז זה אפילו בדיחה, הייתי אומר, אבל כיף לפתוח עם בדיחה. בדיחה תורנית זה נקרא. הייתה אישה אחת שהתחתנה, בחורה בצל סמינר, התחתנה עם גבר, עם בחור, בחור ישיבה, בחור רציני. והתקשרה לרב אחרי שבועיים, אומרת לו, כבוד הרב, אני רוצה להתגרש. מה להתגרש? מה קרה לך? תגידי לי, מה יש לך? הכנתי לו קציצה, והוא בקש ממני נס קפה עם חלב. הוא הולך לכולל, אני לא יודעת איך, איך יכול להיות שאני חי עם כזה, מה יש לו בצוג אישיות, אולי הוא לא שם... אני שאלתי אותו, אתה בטוח שאתה רוצה אחרי הקציצה נס קפה עם חלב? הוא אומר לי, כן, הלך לכולל. כבוד הרב, אני מזועזעת. אני רוצה להתגרש. אבל תקשיבי, הוא שפיץ בכולל שלנו, באים שאולים אותו שאלות בהלכה, לא יכול להיות, הוא יודע שאסור לאכול, כבוד הרב, הוא לא בישל, הוא אכל. היא לא ראית אחרי גם בסנוקר גם הבחורה. היא לא יודעת את כל השיטות האלה של הקציצה ושל החלב. מה יכול, איך יכול להיות? הוא הולך לכולל, תגיד לי, מה אכלת היום? ארוחת צהריים. הוא אומר, אכלתי כבוד הרב קציצה. תגיד לי, קציצה אמיתית או של טבעול? אמר לו, אמיתי, מעגל. נו, מה ביקשת לשתות אחרי זה? נס קפה עם חלב? חלב סויה? לא, כבוד הרב, חלב של פרה הולנדית. אז איך אתה, תסביר לי, אתה מבין מה השאלה עכשיו, איך יכול להיות? אוי, כבוד הרב, אני מהניסיון שלי, הקצר איתה, שבועיים, כל מה שאני מבקש ממנה קורה רק אחרי 6 שעות. אז ביקשתי שנביא לי נס קפה עם חלב, שנחזור מהכולל, יהיה מוכן. אמר איזה הרב רמיילך בידרמן, אל תהיה כמו אותה אישה שעושה רק אחרי 6 שעות, לחזור מתשובה עכשיו. להתקרב לבורא עולם עכשיו, זמן של רחמים וסליחות, זמן שבורא עולם נמצא איתנו בקשר מיוחד, וזמן שהקדוש ברוך הוא רוצה אותנו קרובים אליו, קראו ביותו קרוב. אז לכן, הדבר הנצרך והחשוב ביותר לבן אדם שרוצה להתקרב לבורא עולם זה לדעת איך לוחמים. אדם שהוא לוחם, אדם שהוא יודע את תכסיסי המלחמה, איך נלחמים ביצר הרע, הבן אדם הזה מגיע, איך שאומרים, מסודר, מגיע מאורגן ליום הדין. אני ראיתי היום רמב"ם מזעזע, רמב"ם שהוא באמת נתן לי כמו אגרוף לראש, מאוד זעזע אותי. זאת אומרת, מאותו זמן ששמעתי את זה עד עכשיו, אני אדם אחר, קצת שונה. אומר הרמב"ם בהלכות תשובה פרק ג', באמצע הלכה ג', שכשם שבסוף חייו של האדם דנים אותו איך הוא היה כל החיים שלו, כך בסוף שנה דנים אותו לפי כל השנה שלו. זאת אומרת, כל סוף שנה זה כאילו אדם חדש נברא. יש לך רוב זכויות או רוב חובות? האם עשית יותר עבירות או יותר מצוות? ואם חס ושלום עשה יותר עבירות, נחתם למיטה, רשע. ואם יש לו יותר מצוות, נחתם לחיים טובים. ואם הוא בינוני, תולים לו עד יום כיפורים. וואו, מאיפה אני יודע אם עשיתי עבירות יותר או מצוות יותר? כאילו, כל עכשיו החיים שיש לי עכשיו, זה בגלל ששנה שעברה בורא עולם החליט שהיו לי יותר זכויות מעבירות. או שהוא נתן לי, איך שאומרים, second chance. צ'אנס, עוד, נתן לי עוד הזדמנות. ערב טוב, אהוב ליבי, השם ישמור אותך. כן? עכשיו, אז מה אני צריך לעשות עכשיו? אני צריך להיות לוחם של מרינס. אני חייב עכשיו לעשות כמה שיותר מצוות, כל שנייה ושנייה. תחשבו, יש לנו 6 מצוות תמידיות, שאתה צריך להאמין בהשם, לייחד את השם, לאהוב את השם. יש 6 מצוות תמידיות שאנחנו צריכים כל, אנחנו יכולים כל שנייה לחשב אותם. אני כל שנייה חושב, אני אוהב את השם, אני מאמין בהשם, אני מאחד את השם. ואתה בעצם זוכר לכל שנייה מצווה. יש לך ציצית, ציצית. אני חושב על זה. אני רוצה לעשות כמה שיותר מצוות, זכות הרבים, כי אנחנו צריכים להגיע לראש שנה, אנחנו רוצים חיים טובים כולם. כולם רוצים שיהיה לו, זה רוצה זיווג, זה רוצה פרנסה, זה רוצה ישועה, זה רוצה שמחה, זה רוצה תורה. כל אחד רוצה משהו אחר. ואם אנחנו לא יהיה מספיק חכמים עכשיו, אחר כך זה יהיה הרבה יותר קשה. שואל לכם שאלה.
תגיד לי, אתה מאמין לי שאני יכול להזיז מחולה של 12 טון? מה אתה אומר? תהיה אמיתי. מה אתה אומר? אמיתי? אם זה היה גלגלים, דוחף, זה... לא, מחולה, פלדה, אין גלגלים, אין מצב. מישהו חולק עליו פה? מישהו רוצה לפרגן לי שאני יכול? אף אחד לא מאמין לי, נכון? רבי רוי הצדיק, השם יפנק אותך, איזה מתוק אתה. מה? אני רק גדול, אבל לא כדי... תקשיבו טוב, אני מבטיח לכם, הנה פה אני מתערב פה עם כל אחד אלף דולר, אתה רואה את השריר שלי? הוא לא גדול, נכון? אני, יכול להישבע על זה, מזיז מחולה של 12 טון. מה אתם אומרים? מי יכול לתת פתרון לחידה הזאת? אם המחולה נמצאת באוויר, אתה גם יכול. המחולה באוויר, קצת קשה, אתה דוחף, אתה יכול להזיז את המחולה, כי היא באוויר, לך לאוטובוס. תתן לו מכה לאוטובוס, אתה תראה שהאוטובוס יזוז, כי הוא על קפיצים, הוא לא מקובל לגמרי. אם זה מקובל לגמרי, פיניטו לקומדיה, נגמר הסיפור. אתה צריך להביא ועכשיו את כל החברים שלך ולהביא דחפור של צהל ואולי אתה יכול להזיז את המחולה. 12 טון אחי, זה קשה מאוד. אבל באוויר אתה יכול להזיז מחולה. אתה יכול לעשות עכשיו שעדיין לא נגזר עליך הדין. ראש השנה זה הדין. ביום טוב הראשון הקדוש ברוך הוא גוזר על כל בן אדם ועל כל אדם ואדם חיים למוות. מלחמה, שלום, קורונה או שרונה, השם ירחם. תראו איפה אנחנו הגענו, איזה תקופה עברנו, תקופה נוראית. אנחנו עדיין באמצע שאנחנו לא יודעים מה ילד יום. תדעו לכם, אוהבי ויקיריי, עכשיו הקורונה באוויר. אנחנו יכולים להעלים אותה מהעולם בכוח התפילה שלנו. אם כל אחד ואחד יבקש מבורר עולם, בורר עולם, תעלים עם את הדבר הזה, את הנגע הזה. לא רוצים את זה, לא רוצים בורא עולם. מבינים את הרמז, מתקרבים, אוהבים אחד את השני, לא רוצים נגעים. אפשר? אנחנו רק צריכים להאמין בזה. המחולה עכשיו באוויר הרבה ויקיריי, אפשר להזיז אותה. אז לא נשאר לי הרבה זמן, אני רוצה ככה, בזמן שנשאר לי רק להגיד לכם חידוש שאני יצא לי בשבת קודש האהובה האחרונה. וזה בעצם קשור חזק מאוד למלחמה שלנו בעצם רק. אמרנו בפרשה, כי תצא למלחמה לא יבך, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית השביו. אז ידוע מה שהמפרשים אומרים, שמדובר פה לא על מלחמה של חיזבאללה, איראן או ערב הסעודית קודם ההסכם, אלא מדובר על מלחמה של האדם עם יצר הרע. נכון, אביב היקר? יצר הרע הוא מסוכן. הוא בא אליך עם תרגילים, בא אליך עם לוקיקים, עם בלגנים, רוצה להפיל אותך. אומר לך בורא עולם, תקשיבו טוב לפסוק, כי תצא למלחמה, תצא למלחמה עם יצר הרע, טוב, זה לא עם הידיים, זה עם הראש, ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית השביו. אני ברוך השם חי כמה עשרות שנים בעולם הזה, השנה, וזה הפרשה של בר מצווה שלי, ורק השנה, בליל שבת, עליתי לדבר בבית כנסת שלי, ותוך כדי הדברים עולה לי קושייה. אם אני יוצא למלחמה לאויב שלי, אז מה אתה אומר לי ברור למונתנו, השם הלוקחה בידיך? אני כבשתי, אני נלחמתי. או, אתה נותן לי, למה אני צריך להילחם? ברור העולם, השם יילחם לכם, ואתם תחר ראשון, רבי אבירם, נכון או לא? שאלה חזקה? נכון, אני מסביר טוב? רבי יוסטה, הבנת מה אני אומר? אני חושב על זה, אני אומר, זה שאלה שאתה צריכה לזעוק אליי כבר מגיל 13 בבר מצווה שקראתי אותה. אם אתה נלחם, אז אתה כובש, ואם אתה לא נלחם, אז אם הוא נותן לך, בורא עולם, למה להזיע? למה אני צריך להזיע בשביל שתיתן לי? תן לי! התשובה היא נפלאה, נוראה וקריטית ויסודית עבורנו. בורא עולם רוצה מאיתנו מלחמה. בורא עולם רוצה מאיתנו, התוצאה ידועה, התוצאה בידיים שלו, כמו שאומר רבנו בכריה, שכל מנחה, כל פעולה שלנו נחלקת לשלושה חלקים. חלק ראשון זה הרצון. אני רוצה להניח תפילין. חלק שני, ההחלטה, אני קונה תפילין. חלק שלישי, זו התוצאה, זו הפעולה. אין לו יד, הוא לא יכול להניח תפילין. זה לא בידיים שלך, זה בידיים של בורא עולם. אני רוצה להתחתן. נו, תעשה משהו, קשר לשטחנית, לשטחן, תעשה טלפונים. יצא בסוף או לא יצא? יצא, תרקוד. לא יצא, תמשיך לרקוד. למה? כי זו האמת וזו הדרך של בורא עולם. בורא עולם רוצה מאיתנו מלחמה. רוצה מאיתנו את, לא את התוצאה,
את הדרך. מה יהיה בסוף? זה החשבון שלו. זה הגזרה שלו. לכן, מורי ורבותיי, אהובי ויקירי, אנחנו צריכים באמת להילחם, להילחם במלחמה הזאת שנקראת הצלחה. אנחנו רוצים להצליח בחיים. כל אחד ואחד מאיתנו רוצה להצליח בחיים. והדבר היחיד שמגביל אותך הכי יקר מהצלחה בחיים, מי זה? אתה. אנשים, קשה להם מאוד לחשוב על זה שהם יהיו מוצלחים מקסימום. קשה להם לחשוב על זה. למה? כי החיים שלנו מלאים כישלונות. מאז שנולדנו אנחנו נופלים. אתה קם, נופל, קם, נופל. אנחנו מפחדים מכישלונות. דוגמה, יושב אצלי זוג. אמרתי להם, תראו, אתם כל כך מתוקים. אתם ברוך השם, אתם כל כך מתוקים. התחתנו. למה לחיות באיסור? מה אומרת לי הבחורה? אומרת לי, הרב, אבל אנחנו לא יכולים להתחתן כי אין לנו כסף. אמרתי, בואי שנייה, אחת חשבון פשוט. לקחתי דוות, תגידי לי, אני רוצה להתחתן, היא אמרה לי שם של אולם. כמה עולה חתונה שמה? 100,000 שקל. חתונה מפוארת, חתונה יפה. כמה עולה שכירות דירה? 4,000 לפחות, נכון? 4,000, רשמתי 4,000. בינתיים אנחנו צריכים כמה? 104,000, אוקיי? מה עוד צריך? יש משכנתה, לא משכנתה, ארנונה, מים, חשמל, עוד 1,000 שקל, בסדר? מצוין. תגיד לי, בחור יקר, כמה אתה מרוויח בחודש? הוא אומר לי, אני עכשיו בצבא, אני אעשה עם הכל ביחד 2,000 שקל. כמה את מרוויחה בחודש? 1,500 שקל. יפה. כבר יש לנו כבר בחודש, 3,500 שקל, אתם מסודרים, נשאר לכם להוסיף רק עוד 1,500 שקל. נהדר. מי שמתחתן בצבא, הוא מקבל 5,000 שקל. בתור נשוי, אז כבר אתם מסודרים שניכם ושניכם בצבא, יש לכם כבר עשירייה, קיבלתם. עכשיו, כמה עולה חתונה? 100,000? אצל אחינו היקרים והאהובים שעושים חתונה באולמם, באולם מפואר, ככה, חתונה מעניינת, כמה מקבלים מעטפה? כמה עצמה מעטפה? לפחות על פיה, נכון? לא ירוקה, אני מדבר איתך על כחולה, אבל נחמד. 1,000 שקל שמים בדרך כלל, אצל חרדים זה לא עובד ככה, אצל חרדים מביאים לך ספר, מביאים לך... מביאים לך טיטולים לילד שיוולד עוד שנה, אבל בחתונה רגילה, שמים על פיה לפחות. חברים וזה, יש כאלה גם ששמים גם 30,000, למה? הוא חבר טוב, חבר של אבא שלו מהעסק. אז אמרתי להם, מי מגביל אתכם? אתם מגבילים את עצמכם. מה הבעיה? מה זה 100,000 שקל? זה כלום. נגמר הסיפור. יש 100 מוזמנים? בטח שיש. יש גם 500 מוזמנים. אתם אמרתי להם, אתם יש לכם עוד שכירות לשנה אפור. זאת אומרת, תחשבו שנייה אחת, מה היה קורה לנו אם היינו מתחילים להיות לוחמים? אני רוצה להגיע למטרה, רואה את המטרה, לא אכפת לי מה יש בדרך. אריה, כשהוא רואה פיל, מי נותן לו את הדרייב הזה לטרוף את הפיל? דבר אחד רק, הוא רואה סטייק פיל בתוך הפה שלו. לא אכפת לו כמה הפיל שוקל, הפיל שוקל 20 אריות. פיל יקר שלי, תחשוב שנייה אחת פעמיים, האריה הזה שוקל אולי 5% ממך. תעשה עליו ככה איזה קווץ' קטן, תמשיך ללכת הלאה בלי להסתכן. הפיל, מה הוא רואה? הוא רואה אריה. הוא מפחד. הוא לא יודע מה היכולות שלו, הוא חושב על היכולות של ההוא. מה אכפת לך, מה יש? תהיה אריה, תראה מטרה, תכבוש אותה. נגמר הסיפור. אני כל כך נפגש בכל חבר אנשים שאומרים לי, עברתי חיים קשים, וההורים שלי ואבא שלי בגיל קטן עזב אותי, וישב בכלא, ואמא שלי ככה, וסבתא שלי ככה. סיפורים יפים, אמיתיים. אבל למה אח שלך, עם אותו מצב, נהפך להיות טיל בליסטי, ואתה מתמסכן, ואני יכול, ועיפו אותי מהישיבה, ולקחו לי, ועשו לי, וגנבו לי. מה זה יעזור לך, המסכנות הזאת? אנשים אוהבים להתמסכן, שידעו לכם את זה. זה כיף להתמסכן. פעם ישבתי עם גיסי, בחור מאוד חכם, ודיברתי עם מישהו שהתמסכן לי. אמרתי לו, אתה לא מסכן, אתה גיבור, אתה יכול, אתה תנצח. והוא ממשיך להתווכח איתי, הוא כמעט שכנע אותי שגם אני מסכן. אז גיסי אומר לי, דוד, אתה לא בסדר. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, הדבר היחיד שיש לו בחיים זה המסכנות שלו. גם את זה אתה רוצה לקחת לו ממנו? תשאיר אותו שיהיה מסכן, הוא אוהב את זה, הוא נהנה מזה, שיהנה. אבל זה לא נכון. זאת אומרת, הוא כנראה בשביל זה נכון, אני לא יודע. למה להיות מסכן? הרי עם הכלים שיש לך, שבורא לא נתן לך, אתה יכול לכבוש את העולם. אתה יכול להגיע לאיפה שאתה רק רוצה. צריך רק להיות חכם, להבין שהתוצאה היא לא בידיים שלך. אתה רוצה להגיע למקום מסוים, את המחשבה הזאת ברור העולם נתן לך את הזכות לחשוב עליה. אם הוא נתן לך את הזכות לחשוב עליה, הוא רוצה שתגיע לשם. מה הוא רוצה ממך? כי תצא למלחמה. הוא נתנו השם אלוקיך, אני נותן לך, ברור מה אני נותן.
אבל צא למלחמה, אחי היקר. אל תגיד, יש לי ביטחון בהשם. איך אני אוהב שאנשים אומרים, יש לי ביטחון בהשם ומחלל שבת. איך אתה יכול להיות שבטח בהשם? עכשיו, אין כוח לצאת לעבוד, אין כוח לזה, והוא מחלל שבת בכלל. אז זה, מה פירוש ביטחון בהשם? הפירוש הוא עצלנות, הוא מתעצל. למה? כי אם אתה באמת בטח בהשם, אז איך אתה יכול לבגוד בו ביום הכי קדוש לו בעולם? ואם, עכשיו, כשאתה רוצה לצאת לעבודה, מה אתה חושב? בורא עולם שולט על העולם, מלא כל הארץ כבודו. אין כוח בעולם שיכול להרע או להטיב לי, זולת גזרתו יתברך. זאת אומרת, אתה מבין, אתה מכיר, שבורא עולם, הוא מנהיג את העולם. זה מצוין. אם ככה אתה מבין, ואתה חי את זה, אז התוצאה גם, הסימפטום של ביטחון בהשם, זה לקיים את המצוות, ולהיות זהיר, להיות ירא שמיים. אבל אם אתה באמת לא בוטח בהשם, אז מה אתה אומר? השם יעזור, הכל משמיים, הכל משמיים. זה לא אמיתי, זה לא נכון. קום על הרגליים, תתחיל להילחם. טלפונים, אני רוצה בחורה ככה וככה, אני רוצה בחור ככה וככה. שלום, אין לי עבודה, אני רוצה עבודה. תתחיל לעבור, כל יום שעה תעשה לך פרוגרם, תעשה לך תוכנית, אני הולך עכשיו למקום הזה, למקום ההוא, אני אדבר עם ההוא, אני אשאל את המומחה הזה איך מוצאים עבודה, אני אלך לעשות קורס. תעשה משהו בשביל שתצליח להגיע לאותו מקום. כל הדברים קטנים, שמדברים על בורא עולם, שמדברים על אמונה בהשם, שמדברים על ביטחון בהשם, שזה מרגיע את האדם, שזה כמו אלף פסיכולוגים, אז תלחם על זה גם. מה תעשה? תחשוב על איזה ספרים אתה יכול להתמקד בשביל לפתוח בהשם. תחשוב על איזה ספרים אתה יכול להתמקד בשביל להיות אבא טוב לילדים שלך. לפעמים לך, אתה עצבני. את מכיר את האנשים שאומרים, ככה אני. מה זה ככה אני? מה, אתה סוס? סוס? ככה הוא. הוא רואה סוסה? אם הוא לא מסורס? הולך לסוסה. פעם רכבתי על סוס. ואולי הוא היה זה, אולי היה מסורס הסוס הזה. נדרתי איתו. פתאום הוא ראה סוסה, עשיתי סלטה כזאת, אני לא אשכח את הסלטה הזאת בחיים שלי. למה הוא לא ראה אותך בעיניי בכלל? כי הוא סוס, אין לו הבנה, אין לו בחירה, הוא לא יודע לעצור את עצמו. אתה אבל בן אדם, מה זה ככה אני? תשתנה, תלחם, תהיה אבא טוב, תהיה בעל טוב. כל מקרי הגירושים שיש, לא כל, רוב, זה בגלל שמישהו פה לא הקריב קורבן, מישהו פה לא נלחם על, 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 על הקשר הזה. אני אתן לכם דוגמה. מה זה דוגמה? זה ראייה. כתוב, הגמרא אומרת שזוג מתגרש, מזבח מוריד דמעות. אני לא ראיתי אף פעם מזבח, אני מתאר לעצמי שמזבח זה דומם, לא מוריד דמעות. הוא לא יכול להוריד דמעות. מה זה? הגמרא אומרת את זה, זה לא אני אומר את זה, זה לא, זה כתוב באיזה ספר של חובבן. זה גמרא. מזבח מוריד דמעות, מה הפירוש? אומרים המפרשים, מזבח מוריד דמעות, מה עושים על מזבח? מקריבים קורבנות על המזבח, נכון? אומר לך המזבח, למה לא הקרבת קורבן? היית מקריב למען הניסויים האלה, היית נלחם, עושה משהו, תוציא מעצמך את הלוחם. היית מנצח, היית נשאר עם אותה אישה, היית ממשיך לבנות את הבית שלך. לא חבל, חמישה ילדים עכשיו זועקים, הנה אבא פה, אמא שם, בלגן, למה צריך את זה? כי אין פה מלחמה. מי שיודע ללחום, מי שלומד את התכסיס הזה, אני נלחם. אני נלחם על היהדות שלי, על הרוחניות שלי, על הזוגיות שלי, על חינוך הילדים שלי, על הביטחון שלי בהשם, אני רוצה לפתוח בהשם. אין כמו ביטחון בהשם בעולם. אף אחד לא יכול להזיק לך. זה הפתרון, זה האנטיביוטיקה של כל הבעיות בעולם. אף אחד בעולם לא יכול לעשות לך שום דבר. כי אתה נמצא עם הדבר הכי חזק בעולם. אז במקום להילחם על 5,000 שקל משכורת, תילחם על 20,000 שקל משכורת. ובמקום להילחם על 20,000 שקל משכורת, תילחם על דבר שכולל את זה, ביטחון בהשם. אם ככה אנחנו נבין, ככה אנחנו נעשה, הקב"ה יזכה אותנו להצליח ולנצח.